צמיחה וחידוש. החידוש בא מתוך הפתיחות ללמוד. אני הולך מעבר לכל מה שנוח, מעבר למה שמשתלם ומה שרגיל, לנוע מעבר החסימות של ההרגלים הישנים, ולקבל את האתגרים להשתנות. החידוש בא כשאנו רוצים לגלות ממדים חדשים ולקבל השקפות חדשות. אז יש רעננות ומוטיבציה בחיים. אחרת, אנחנו נשארים תקועים איפה שאנחנו. תקועים בחיים שהפכו לחסרי משמעות. כדי ליזום חידוש, קודם כל, אני מאפשר לאדמת התודעה שלי להיפתח ללמידה. ואז, בהתאם לעניין שלי או הצורך, אני זורע את הזרע של מחשבה חדשה, זרע של תובנה חדשה, מטרה חדשה. למשל, הזרע יכול להיות לראות את עצמי כאדם חיובי ובטוח בעצמו, או זה יכול להיות הזרע של יצירת שיתוף פעולה אמיתי עם חברים לעבודה. לא משנה מה הזרע, אני זורע אותו בצורה יציבה בתודעה שלי, ואז משקה אותו בתשומת לב, ומאפשר לו לראות את האור של הגישה החיובית כל הזמן. ובהדרגה הזרע יצמח, ועם הצמיחה הוא מפתח כוח. ולכן תשומת ליבי וראייה חיובית שלי צריכים להיות שם כל הזמן. אחרת החרקים יבואו, החרקים של ספקות, הססנות ורשלנות יאכלו אותו, ואני אשאר רק עם התקווה הריקה, החלום שאני לא יכול להגשים. עם דאגה אוהבת וזהירה, הזרע צומח וממשיך לצמוח, ממשיך לנוע דרך ההוויה שלי, ממלא אותו עם פירות של שביעות רצון, שמחה ומשמעות. הזרימה אף פעם לא עוצרת, והיא מתפשטת ונוגעת באחרים, וגם הם מתחילים להרגיש את ההנאה שבשלווה, שבנוכחות שלי. וכשהזרימה מתאספת בתוך המיינד שלי ובתוך הלב שלי, היא זורמת מתוך העיניים שלי, מתוך הפנים שלי. אור עדין ומקודש, מוקרן, כמו אור של מלאך. האור שגורם לאחרים להרגיש מכובדים, אהובים, וגם נותן להם במיוחד השראה לזרוע זרעים חיוביים בתוכם ולהפוך לכך. הזוהר של ההשראה הזו עוזר לאחרים להשיג את הטוב ביותר בתוכם. זו העבודה של המלאכים. זה החידוש הנדרש בזמנים האלה.